אני מתכבדת להזמין את פרופסור נטע זיו, הפקולטה למשפטים באוניברסיטת תל אביב. גדעון בחר ממשרד החוץ, שהתמנה לאחרונה לתפקיד ראש הצוות הבין-משרדי של הממשלה לקידום אג'נדה 2030. יעל אסטרוביסקי, נכון? מנהלת מחלקת ייעוץ לקיימות ואחריות תאגידית בארנסט אנד יאנג ישראל. ועורך דין האחת והיחידה, נטע לוי, מקדמת מדיניות בעמותת איתך מאקים, משפטניות למען צדק חברתי. (מחיאות שלום לכולם. נטע, אני מתחילה איתך. אה, האם תוכלי לעשות לנו סדר במהלך הכולל של הקואליציה הזו, שהתכנסה כאן היום? אה, מה נעשה עד כה? מה היעדים לשנה הקרובה? יש לך שמונה דקות. אוקיי, טוב, אני נתתי לעצמי את השמונה דקות האלה. אז אני מזכירה לך. אני קשוחה עם עצמי. תודה רבה, בייסם, תודה רבה שהגעתם לכאן, זה באמת מאוד מרגש, ובאמת את המפגש הראשון עשינו לפני כשנה, בנובמבר 2018, לא רחוק מכאן. Uh, זה היה מפגש, קראנו לו כנס חשיפה של ה-SDGs, והגיעו הרבה יותר ממה שציפינו, עשרות, נציגים של עשרות ארגונים, והמשכנו הלאה לעוד ועוד uh, מפגשים, תודה, לעוד uh, מפגשי uh, עבודה של הכנס ושל ות הקואליציה, ותכף אני ככה אספר עליה קצת יותר. אז קודם כל, מה זאת אג'נדה 2030? בקצרה. Uh, ב-2015, אחרי תהליך היוועצות הגדול והארוך ביותר ב, והממושך והקולקטיבי ביותר בהיסטוריה של האו"ם, אימצה העצרת הכללית של האו"ם 17 יעדים, תכף נדבר עליהם, ו-169 מטרות שאותן כל המדינות החברות באו"ם צריכות לאמץ וליישם כדי להגיע להתפתחות עולמית בת קיימא עד לשנת 2030. כאשר כל המדינות החברות באו"ם נדרשות לדווח ולעדכן אה, על ההתפתחות ועל ההתקדמות ביישום. אה, ענת ההון אשכנזי, שנמצאת כאן ונשאה את הדברים האלה אה, בעבר בכנסים הקודמים, דיברה ככה על אזהרת המסע שאנחנו צריכים וצריכות לקחת איתנו כשאנחנו יוצאים לכנס הזה ולמסע הזה ולדיבור על ה-SDGs. כי משהו בחזון הזה, ותכף ככה נפרוס לנגד עינינו את 17 היעדים, משהו בו מרגיש לפעמים מתוק מדי, גדול מדי, ואנחנו עלולים ועלולות ללכת בו לאיבוד. אז ככה צריך לקחת את זה בחשבון. ועם זאת, ככה לאורך השנה הזאת וגם במהלכים השיתופיים שנעשו כאן בינינו, דיברנו הרבה מאוד על הפוטנציאל הגדול שגלום באג'נדה הזאת לארגוני החברה האזרחית, וגם על המלכודות. על המלכודות, על ה-SDG-Wash, כמו שלפעמים קוראים לזה, של בעצם להלבין כל מיני מהלכים באמצעות היעדים ועוד, וניגע גם בזה במהלך היום. אז ככה, אלה 17 היעדים, אני אעבור עליהם בכל זאת כדי שהם יהיו לנו לנגד עינינו. מיגור העוני, אפס רעב, בריאות טובה, חינוך איכותי, שוויון מגדרי, מים נקיים, אנרגיה נקייה, הוגנות תעסוקתית וצמיחה כלכלית, תעשייה, חדשנות ותשתיות, צמצום אי השוויון, ערים... וקהילות מקיימות, צריכה וייצור אחראיים, שינוי אקלים, חיים מתחת למים, חיים על פני האדמה, שלום, צדק וחוזק המוסדות, ושותפות, יעד 17, שותפות, שותפות להשגת היעדים. היתרון המשמעותי, וזה בעצם הבשורה בינינו של ה-SDGs, היא מעבר ל-17 היעדים, התפיסה שרואה את 17 היעדים האלה ככרוכים אחד בשני, ובעצם הראייה ההוליסטית שאומרת שגם הבעיות קשורות זו בזו, וגם הפתרונות קשורים זה בזה. אג'נדה 2030, אפשר לומר, הפך להיות קצת Buzzword בעולם. אנחנו רואים כאן... קמצוץ מכמות הפרויקטים, אנחנו תכף גם נשמע קצת משותפים וקולגות שלנו בעולם שעושים ועושות במדינות שלהם לקדם את האג'נדה. אחת הסיבות לזה שבעצם הפלטפורמה הזאת של ה-SDGs היא פלטפורמה גמישה שמאפשרת גם לנו כאן בישראל להכניס את התוכן שרלוונטי לנו וכך גם לכל אחת ואחת מהמדינות. ובואו נחזור עכשיו אלינו לישראל. במפגש האחרון שלנו, שהיה במרץ, אה, הראינו את הדשבורד, שזה אינדקס, אה, אינדקס בינלאומי, שבודק אה, בעצם את, ה, אה, את המצב, עושה דירוג של המדינות לפי עד כמה הן מתקדמות ביישום ה-SDGs. מדינת ישראל הייתה אז במקום 49. ב-2019, אה, באותו אינדקס, מדינת ישראל... קצת הידרדרה למקום 41, אני אומרת קצת כי גם התווספו עוד מדינות שהם דירגו. ואגב, אתם רואים כאן בצבעים את היעדים, והיעד היחיד שבו כן הייתה איזושהי התקדמות זה יעד הבריאות, שככה כשסיפרתי את זה על אנשים הם הרימו גבה, כי כל מי שיושבים כאן ויושבות כאן חושבים כל מיני מחשבות על מערכת הבריאות הישראלית ולא בהכרח, בהכרח מחשבות ירוקות. אבל, אבל שוב, זה ביחס למדדים, זה עדיין לא אומר שבעצם השגנו את היעדים, אבל שיש איזושהי התקדמות. עכשיו, למה בעצם ה sdgs רלוונטי לנו, הוא רלוונטי לישראל? גם בממשלה, תכף אנחנו נשמע את גדעון, ונשמע בעצם על מה שממשלת ישראל לקחה על עצמה, גם בהחלטת ממשלה, גם במחויבות בעצם, המחויבות לדווח לאום. ולהמשיך לקדם את היעדים האלה כדי להשיג אותם עד לשנת 2030. המגזר העסקי, תכף נשמע את יעל מספרת על למה המגזר העסקי לקח את זה, ולא סתם לקח את זה, לקח את זה בשתי ידיים, אימץ את זה ומקדם את זה בהרבה מאוד דרכים בכל העולם וגם בישראל. ואנחנו, אנחנו החברה האזרחית, שלום ויקטור. אחד ה... אחד הדברים שככה בלטו לנו בעצם, הארגונים המארגנים את המהלך הזה, זה היה באמת כמה שארגונים מתחומים שונים בעצם נענו לקריאה שלנו אה, לאורך השנה הזאת, והבנו שבעצם מדובר כאן בצמא. צמא מאוד גדול לעשות את החיבורים האלה. בעצם כאן אנחנו רוא, אה, יכולים לראות את רשימת הארגונים שלקחו חלק במהלך הזה, ב, אה, בכנסים שערכנו במפגשי העבודה, ותכף ככה ניגע ב... במה שבעצם הוצאנו ככה מתחת ליד ומה שכבר הספקנו לעשות, אבל כבר נגיד שמכל הארגונים שמענו שוב ושוב בעצם את האמירה שהחידוש המשמעותי הוא לשבת ביחד, לשבת סביב, למשל, שולחן עגול שהיה בשנה שעברה סביב נושא של זקנה, ולשבת ביחד ארגוני סביבה וארגוני שלום, וארגונים שעוסקים בעוני וארגונים שעוסקים בחינוך ובשוויון מגדרי ועוד, כמו שאתם רואים כאן. אז קואליציית ארגוני החברה האזרחית, מה עשינו עד היום? מעבר להקמת הקואליציה עצמה, שולחנות עגולים שבעצם התחילו את המהלך כדי להבין בעצם האם יש כאן עניין ומה העניין, התחלנו בעצם בבנייה, בתחילת שנת 2019 קראנו לכם לכתוב יחד איתנו ולהגיב לטיוטות. שבסופו של דבר התגבשו לכדי נייר עמדה שהגשנו לממשלה. נייר העמדה כלל בתוכו המלצות לאיך אנחנו, כחברה האזרחית בישראל, כארגונים מגוונים למדי, רואים לנכון שצריך אה, אה, ליישם את אה, אג'נדה 2030 בישראל. הגשנו את, הנייר, את נייר העמדה לממשלה, אה, והממשלה הגישה, הממשלה... נציג הממשלה יספר מה הם עשו, אבל נייר העמדה הוגש, צורף לדוח של הממשלה. בנוסף לזה, אנחנו בעצם כל הזמן שומרים על קשר עם ארגונים בעולם וקואליציות מקבילות, כדי בעצם לקבל מהם השראה, רעיונות, מה עובד, מה לא עובד. קצת טעימה מתוך נייר העמדה, בעצם בלב נייר העמדה שעשינו וככה הרבה מכם הגיבו ונתנו הרבה מאוד אינפוט משמעותי, בלב נייר העמדה עומד מסמך עקרונות מנחים לעיצוב האג'נדה. בעצם ניסינו לזקק מהם מה עשרת העקרונות המנחים. שככה דימינו אותם למין פנסים כאלה, שכשאנחנו הולכים בדרך הזאת, בשביל במטרה להגיע ליישום אג'נדה 2030, אז כשאנחנו, אז שאלה יהיו הפנסים. ולא רק שזיקקנו את העקרונות האלה, אלא בעצם ניסינו גם להגיד... לצאת רק מהכותרות האלה ולהגיד מהם השאלות שכשאני באה ליישם את העיקרון הזה והזה, אני צריכה לשאול בשביל לגלות האם אכן הצלחתי ליישם את העיקרון הזה. אז למשל, העיקרון השני ברשימת העקרונות, התפיסה ההוליסטית, לראות את הכל כשזור בזה, זה בזה ככרוך בזה בזה, ומהם השאלות המנחות והאסטרטגיות ליישום. האם המדיניות מצליחה לתת מענה לבעיות מן השורש, או רק לסימפטומים שלה? כיצד תופעה זו מושפעת מתופעות אחרות? כיצד הפתרון ישפיע על מרחבים אחרים? ושינוי של התפיסה של חיזוי לאחור, בייק קאסטינג לעומת פורקאסטינג, להתחיל מהגדרת היעד הרצוי, ולאחר מכן להגדיר את הצעדים שנדרשים כדי להגיע אליו. העיקרון המנחה השלישי זה הכללה, גיוון וייצוג סביב השולחן, תחת העיקרון של Nothing about us without us, לא לעשות מאבקים על uh, קבוצות כאלה, uh, לא לעשות תהליכים שנוגעים לקבוצה כזו או אחרת, ושהקבוצה הזאת ונציגיה, גם בתוך הקבוצה הזאת יש נציגים uh, מגוונים, שהנציגים והנציגות האלה יהיו סביב השולחן. אז מה עם השאלות? מי חסר או מי חסרה סביב השולחן? מי מושפע או מושפעת ועלולים להיפגע מהמהלך הזה? מי יכולה לתרום נקודת מבט נוספת? מימון זה בעצם לא שאלה, אלא סימן קריאה. האפשרות של לממן השתתפות במהלך, כי בעצם הרבה מאוד אוכלוסיות לא יכולות להגיע לשולחנות עגולים, לדיונים משמעותיים על הגורל, על החלטות שמשפיעות על הגורל של עצמן, אז צריך לחשוב גם על זה, הנגשה גיאוגרפית ותרבותית. כתבתי כאן תוכנית עבודה לשנת 2030, התכוונתי 2020, אני מתנצלת, חשב, לא חשבתי עד כדי כך רחוק. אבל באמת בשנה הזאת אנחנו בעצם עומדים להתכנס סביב חמישה יעדים, להתמקד בהם. העברנו לכם את השאלון, נספר לכם אחר כך ככה מי, מי ניצח במבחן הפופולריות של היעדים, וננסה לעשות איזשהו מהלך וקבוצות שיח סביב הנושאים האלה, וננסה, ונקים צוותי עבודה שיתמקדו ביעדים הללו מתוך ה-17, אבל גם על הקשרים בין היעדים, כי שוב, כל הרעיון הוא שהיעדים לא, לא עומדים בפני עצמם. Uh, אנחנו uh, נחבר גם דוח צללים על אחד היעדים כמודל uh, בהתאם לדוח, גם, גם נתכתב עם הדוח שהממשלה הגישה uh, וגם כמודל לדוח המקיף יותר, uh, נערוך uh, ניטור ושיתוף פעולה כמובן עם מנגנונים ממשלתיים שפועלים ליישום אג'נדה 2030 uh, והטמעת יעדי אג'נדה 2030 בקרב חברי וחברות כנסת. בפאנל השני גם נשמע uh, מישהי ממרכז המידע של הכנסת ש... Uh, שתשתף איתנו פעולה בנושא. לסיום, מייסם נגעה בנושא של ריבוי המאבקים. אספתי כאן רק כמה מההפגנות הגדולות של הקיץ הזה, אני לא מדברת אפילו על השנה, אלא בעצם גם הכנסתי גם את, את שביתת הנשים, הפגנת הנשים הגדולה של, נובמבר, של דצמבר 2018, אבל בעצם אנחנו... רואים ורואות כמעט בכל שבוע הפגנות מאוד גדולות של קבוצות שמביעות את הכאב eh, המשמעותי הגדול שלהן. Eh, מדו, יש כאן את הפגנת ה, eh, ההפגנה נגד eh, קיצוץ קצבת הזקנה, eh, הורים eh, לילדים צעירים על חינוך מגיל אפס, eh, ההפגנה נגד הגזענות eh, נגד eh, יוצאי ויוצאות אתיופיה. ובעצם כמעט בכל ההפגנות האלה ראינו כל קבוצה נאבקת לבדה. וכאן בעצם אני רוצה להתחבר למה, למה שמייסם אמרה ולעשות איזה זום אאוט. בעצם ה-SDG, זה האג'נדה, 2030 מציע לנו לעשות איזשהו זום אאוט ולראות איך לא רק שהאינטרסים האלה סותרים, לא, לא סותרים אחד את השני, אלא שהחיבור ביניהם ולעשות את הזום אאוט הזה יכול לשרת את כולנו. אני מודה לכם ולכן מאוד, תודה, תודה רבה. רבה.